כן, אז מה שאלנו? שאלנו לגבי קרמה. כן, קרמה. קודם כל, היא אמרה משהו נכון, היא אמרה ככה, יש פרספקטיבה שבה יש סיבה ותוצאה. שמה זה אומר שיש סיבה ותוצאה? שהרגע הזה הוא תוצאה של הרגע הקודם, והוא הסיבה של הרגע הבא. עכשיו, הפרספקטיבה הזאת, אולי יש קרמה, אולי אין קרמה. עכשיו, אבל הפרספקטיבה שאומרת שכל רגע הוא בפני עצמו עומד, אז מה זה קרמה? מה קשור קרמה בכלל? אין קשר לקרמה. יש פרספקטיבה שאומרת ששניהם אחד, שזה השלישי. עכשיו, בוא נדבר על הפרספקטיבה של הסיבה תוצאה, האם יש קרמה או אין קרמה. אין. אז אולי יש, אולי אין. עכשיו, עכשיו, ומה זה תלוי אם יש או אין? מה זה קרמה? מה זה קרמה? אני רוצה לשאול, אם אני עכשיו לוקח נייר ושורף אותו בגפרור, והנייר נשרף, אנחנו קוראים לזה קרמה? לא. לא, למה לא? כי לא נשאר בכלל רישום. כאילו, אני חושב שקרמה זה... לא, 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 למה זה לא קרמה? זה חוק פיזיקלי. למה זה לא קרמה? כי הדברים שאנחנו רואים אותם בעין, את החוקיות, אז אתה לא צריך להאמין שזה קיים. אתה רואה שזה קיים, אתה רואה, הנה נייר, זה תבדוק, יש נוסחה פיזיקלית, אטומים כאלה, אתה מגלה שורף אותו. על קרמה, אף אחד לא ראה את זה עובד. אתה אומר, נאמין. אמונה סבבה. לא, אמונה, אתה מאמין. עכשיו, מה טוב בזה שיש עכשיו? זה רק אמונה בסופו של דבר, אתה מאמין בקרמה. עכשיו, למה סיפור הקרמה לא יכול להיות נכון? ברמה הלוגית. למה לא יכול להיות נכון? למה לא יכול להיות שיש קרמה? מאותה סיבה, רגע, תלמדו בלוגיקה. כן, לא, אבל איך אני יכול להוכיח שלא יכול להיות קרמה? באותה צורת הוכחה. שאני מוכיח שכל רגע נוצר מחדש, באותה צורת הוכחה אני מוכיח שלא יכול להיות קרמה. מה זאת אומרת? מה זה קרמה? קרמה, מה שקורה לך עכשיו זה בגלל מה שעשית אתמול, נכון? רגע, ומה שעשיתי אתמול? קודם כל צריכים להבין קודם כל מה, למה שהתכוונו אמרו קרמה. רגע, בוא נדבר על קרמה ספציפית. נגיד, אומרים, מה שקורה לך בגלגול הזה, זו תוצאה של הקרמה שלך מהגלגול הקודם. נניח, אחת המשמעויות של הקרמה אומרת שמה שקורה לך בחיים האלה, זו תוצאה של מה שקרה לך בחיים הקודמים. עכשיו, למה זה לא יכול להיות נכון? כי... ואם זה תוצאה של החיים הקודמים, והחיים הקודמים תוצאה של מה הם? של הקודמים. אבל הם מתקדמים תוצאה של הקודמים. לא, אבל זה מתחיל. אז זה לא מתחיל, אז זה לא קרמה. אין פה אמת, אין כאילו. מה? אז אם אין התחלה, זה לא קרמה. קרמה אומר שהמחשבה... רגע, שנייה, זה היבט מסוים של קרמה. המחשבה שלך, זאת אומרת, עכשיו קמת, אתה חושב, זה המשך. כל פעם כאילו המחשבה שלך, התחושות שלך, ההוויה שלך הכוללת, זה המשך. זאת אומרת, אני, זאת אומרת, קמתי בבוקר, זה המשך של אתמול. תקשיב, אתה קודם דיברת על היבט מאוד מסוים. אתה אמרת, אתה דיברת על קרמה, במובן שאם בן אדם עושה טוב, הוא מקבל טוב. אם הוא עושה רע, הוא עושה, הוא מקבל רע. לא, בוא נדבר על העניין השנייה, בוא נדבר עליו. למה זה יותר טוב לאנשים להאמין שיש קרמה, שאם הם עושים טוב, הם מקבלים טוב, ואם עושים רע, הם מקבלים רע, ולמה בעצם זה גם פוגע בהם? להאחס במשהו. כן. כי הם מפחדים כל היום לעשות רע, הם מפחדים מרע. לדוגמה, כי אם אתה מבין שיש קרמה, אתה גם מפחד לעשות רע. הם שוב וזה טוב רע, הם שוב בעניין של רע. רגע, אבל אני רוצה להסביר את זה עוד יותר. זה מחריב להם את המקום הזה שהם... רגע, אני רוצה להסביר את זה עוד יותר. רגע, אני רוצה להראות לכם טקטיקה, תסתכלו על הטקטיקה. למה קרמה גורם לבן אדם להרגיש טוב? מתי זה גורם להרגיש טוב? כשיש לו דברים טובים, הוא חושב שזה בגלל מה שעשיתי, הוא מרגיש... לא, הוא מרגיש פחות טוב. יש לו סיבה. רגע, בוא נתרכז ביג. אני התחלתי את זה כאילו אלוהים. בוא נגיד אלוהים, להתפלל. אז אני הבנתי כמה שזה איכשהו, שמע, הפעולות שלי, הבנות שלי, מה שלמדתי. זה לא דבר. אומרים שיש כמה מתכוונים, יש כוח שמפעיל. אני לא כאילו להתפלל, לא, לא התכוונתי שיש כוח. זה כמו שכאילו... תקשיב. בוא ניקח היבט מאוד ספציפי. שבן אדם אומר, אם אני עושה רע, אני אקבל רע, אם אני עושה טוב, אני אקבל טוב. למה זה גורם לאדם להרגיש יותר טוב, ולמה בעצם זה גם גורם לו להרגיש יותר רע? זה רע, הוא מרגיש כבול, כל הזמן החוק הזה. הבנו, עכשיו רגע, עכשיו בוא נעצור. למה זה גורם לבן אדם להרגיש יותר טוב? בוא נבדוק. אם קורה לבן אדם דבר רע, והוא לא מאמין בקרמה, אז הוא אומר, מה, סתם זרקו על היבן? לא מתאים לי. אבל אם הוא אומר, לא, יש קרמה, כנראה שקודם עשיתי משהו לא טוב, אז יותר קל לו להכיל, אז יש שזרקו על הבן, נכון? לא בהכרח. יותר קל לו, אבל, אם מישהו תחת סתירה. ואתה אומר, למה?
נכון, רגע, לעצור. יותר קל לקבל שעשית טעות מאשר סתם כאילו. אבל אם זה בן אדם שלא שולט בזה שהוא עושה דברים רעים, הוא לא שולט, אז הוא גם ממשיך. אתה רוצה תשובה? אתה רוצה תשובה? אז תקשיב למה שאני אומר. אם עכשיו מישהו יותר חסטירה, אתה שואל אותו למה או לא שואל אותו למה? מביא לו בחזרה, סתם. יפה, ואחרי שנת לו בחזרה, אתה שואל אותו למה? לא, אני מביא לו... טוב, אתה לא מביא לו, אוקיי. אתה נותן לך סתירה, אתה לא שואל למה? מישהו גולב למישהו לוקח לך כסף, אתה לא שואל למה? למה אתה שואל למה? רגע, למה? מה יעזור לך? כי אם הוא גיד לך בלי סיבה, תגיד לו, מה? בלי סיבה? הוא אומר לך, לא, מה? כי עשית לי, טוב, לפחות הוא חושב ש... זאת אומרת, ברגע שאתה חושב שיש סיבה לרע, אז רק כאילו נהיה פחות רע. עכשיו שנייה, זאת אומרת שכשאתה מאמין בקרמה, זה יותר טוב לך, כי הרע הוא פחות רע. זה יותר גרוע, בסופו של דבר. רגע, תעצור, למה יותר גרוע? כי אתה נאחז בזה תמיד. רגע, תעצור על הנאחז. עכשיו מישהו נותן לך בעיטה. אני שואל אותו למה. לא טוב, אתה יודע, יש את המקרה של הבחורה עכשיו שבסדרות כן? שלא ידעו מי עשה לה את הדבר המזעזע הזה. עכשיו זה לא שמישהו מעבודה, אם זה דבר פעוט שקרה שם. נו. אז עכשיו עוד יותר מזעזע אותה שהיא יודעת את זה. לא נכון. אולי. כי קודם... לא, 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 לא. אתה לא יודע שאנשים... ומעדיפים לדעת מה הסיבה? כי אני יכול לדעת מה הסיבה. אבל לא חושב לי מה, אבל רוצה לדעת מה הסיבה, אבל למה זה קרה לי? למה זה קרה לי? מה עשיתי? אז זה קיבלתי סתירה ממישהו ושואל אותו, למה? אז זה סיבה הכי דפוקה שבעולם. אני שואל אותו, למה? לא, אבל לפחות... כי אתה לפחות אומר, טוב, אז יש הוא דפוק. יפה לפחות כאילו את התירוץ, את התירוץ ללמה זה קרה לי. עכשיו שנייה. הקרמה זה מספק תירוץ לכך שקורים לך דברים רעים. עכשיו, זאת אומרת שכשקורה לך דבר רע, אם אתה מאמין שיש קרמה, ותכף אני אסביר גם למה זה לא נכון, כן? הרי יש את שני הצדדים. כן, אבל אתה מסתכל קרמה מזווית מסוימת. אני אומר, תמיד זה היבטים מסוימים. יש קרמה, אני יכול להביא 1,000 היבטים. אני אומר, היבט מסוים. כשקורה לך דבר, למה דווקא קרמה? מבחינתי שכר ועונש. כל הרעם שזה נכון. זה כאלה זה דבר, זה כאלה סתם דומה. אם אני אוכל עכשיו הרבה, נכון, אני כבר אוכל הרבה, אז אני יוצר בעצמי צורך כאילו קבע יותר גדולה, אבל אני אוכל ואז יקרו לי דברים. זה בשביל הקרמה. הפעולות שאני עושה גוררות את הפעולות הבאות, זה לא קשור. זה לא קרמה, זה נקרא סיבה ותוצאה בכלל, זה לא קשור לקרמה. כן, נכון, אני יודע. אם אתה אוכל מהקיבה נהיית יותר גדולה, זה לא קרמה. לא, אבל אז כאילו, אבל אז בגלל שאכלת יותר, רק אם אתה עושה דיאטה, אתה צריך להתאמץ, או שאם לקחת סיגריה, אתה צריך... אבל זה לא קרמה, אבל זה מערכת של חוקים פיזיקליים, זה לא קרמה של סחר ועונש, זה עכשיו שנייה. עכשיו, אז מה אמרנו? אמרנו שאם קורה לבן אדם דבר רע, והוא מאמין בקרמה, אז כאילו יכול יותר קל להכיל את הדבר הרע. עכשיו בוא נלך על דבר טוב, נגיד שקורה לך דבר טוב, הרבה פעמים בן אדם אומר, זה לא מגיע לי, למה שאני אהנה מזה? אבל אם הוא מאמין בקרמה, הוא אומר, למה זה מגיע לי? כי אני עשיתי, זה שלי, זה לא מתנת חינם, יש סיבה ותוצאה. נכון? זאת אומרת שכשאתה מאמין בקרמה, אז כאילו גם כשקורה לך דבר רע זה יותר טוב לך, וגם כשקורה לך דבר טוב זה יותר טוב לך, כי אתה אומר, אני לא סתם קיבלתי את זה. אני התאמצתי, זה שלי, אתה כאילו מרגיש שייכות, זה אני, נכון? יפה. עכשיו, לכאורה, הקרמה גרמה לאדם להרגיש יותר טוב, גם כשהוא מרגיש רע, וגם כשהוא מרגיש טוב. עכשיו, ואף על פי כן זה גם הפוך. כי אם אתה לא היית מאמין בקרמה בכלל, היית מרגיש עוד יותר טוב. גם כשהיית מרגיש רע, גם כשהיית מרגיש טוב, היית מרגיש עוד יותר טוב אם לא היית מאמין בקרמה. למה? למה? כי מה קורה? בן אדם... קורא לו דבר רע, נגיד זרקו עליו אבן. עכשיו, הוא אומר, למה זה קרה לי? למה זה קרה לי? קודם כל, כשאתה שואל למה זה קרה לי, אתה כבר, זה רק בגלל שאתה חושב שיש סיבה. אבל אתה לא מוכן לקבל את זה שזה עצמו מושלם. ברגע שאתה מקבל את זה, שכרגע קרה לך דבר רע, בגלל שברגע הקודם עשית דבר רע, אתה בעצם אומר, מצד אחד אתה אומר, זה יותר טוב, אבל מצד שני אתה בעצם אומר, המציאות עכשיו היא לא מספיק טובה. בעצם אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא יכול, לא יכול. יכול שיזרקו עליך אבן, תגיע לבית חולים, תפגוש שם את האחות ותתחתן עם האחות. זה לא משנה, הכל מושלם. אתה עכשיו מדבר, תן לי לדבר. עכשיו, עוד פעם, אם בן אדם חושב שהרגע הזה הוא תוצאה של הרגע הקודם, אז מהצד שזה קרה לך דבר רע, זה כאילו יותר טוב לך, לפחות זה לא סתם קרה. מהצד שקרה לך דבר טוב, זה גם כן לא סתם, זה שלי, זה בזכותי. אבל מצד שני זה גם דופק אותך. למה? כי אם קורה לך דבר רע, ואת אומר זה תוצאה של הקודם, אתה כאילו אומר, זה בפני עצמו זה לא מושלם. זה רק תוצאה של הקודם. נגיד שמישהו נותן לך סתירה. אתה אומר, למה נתת לי סתירה? הוא אומר, כי אתה נתת לי קודם. נניח שנתת לו קודם. זה עדיין לא מספק אותך, כי אתה אומר, אז מה אם נתת לך קודם? אני יכולת לוותר?
נגיד שעכשיו אלוהים שורף אותך, אתה אומר, למה אתה שורף אותי? אומר לך, כסית העברות. אתה אומר, אבל אתה אלוהים, אתה יכול לוותר לי, מה אתה שורף אותי, נכון? זאת אומרת שכשאתה מכניס לעצמך לראש שכרגע זה תוצאה של הרגע הקודם, אתה בעצם טוען שעכשיו זה לא מספיק טוב. זאת אומרת, שאם לא היה את הרגע הקודם, לא היה מוצדק שיהיה לי רע. אבל למה זה מוצדק? כי יש את הרגע הקודם. לא נכון. אבל גם אם ברגע הקודם היית הכי צדיק, זה הכי טוב עבורך. עכשיו זה הכי טוב עבורך שזרקו לך את האבן. מה? אם אתה, כשאתה אומר שעכשיו זה תוצאה של הרגע הקודם, מצד אחד זה גורם לרגע הזה להיות יותר סיבתי. כאילו זה לא סתם קרה לי, יש סיבה למה זה קרה, זה פחות רע. נכון? אבל מצד שני, זה לא מספיק סיבתי, כי זה קרה בגלל משהו אחר. אם הייתי אומר לך, זה לא קשור לרגע הקודם. שום צורה זה לא קשור לרגע הקודם. זאת אומרת, תראה, אם זה לא קשור לרגע הקודם, כנראה שזה מספיק חשוב שזה יקרה עכשיו. נכון? נכון? תקשיב, אם הייתי אומר לך, אתה יודע למה אלוהים עושה לך ככה? בגלל שאתמול עשית איזו עבירה. נגיד שאלוהים אומר לך את זה, אתה בטוח. אתה אומר, אז מה, אבל מה, הוא לא יכול לקמבן משהו, מה, כאילו, חייב לדפוק אותי על אתמול? אז עכשיו, אז אני אומר לך, עכשיו, אבל אם היית אומר, לא, אלוהים לא עושה בגלל מה שעשיתי אתמול, הוא עכשיו רוצה לעשות ככה. זאת אומרת, מה, עכשיו הוא רוצה לעשות ככה? זה הרבה יותר טוב מאשר להגיד שהוא עושה את זה בגלל מה שהיה אתמול. כאילו, כשאתה אומר שזה קורה בגלל דבר אחר, אתה בעצם אומר שזה לא מספיק מושלם. זה בפני עצמו לא מספיק טוב. זה, אני אומר, יש לי סיבה, ואם זה קרה עכשיו ככה זה קרה, אז זאת אומרת, מחר הכל יכול לקרות גם טוב וגם רע, ככה! אין לי שום להתאפס. ואז מה, אני חי באיזשהו כמו במקום שאין שום תרגום. קודם כל, אם אתה מבין את זה, אז תמיד טוב לך, כי כל דבר מושלם בעיניך. הדבר שני, גם אם אתה לא מבין את זה, אז מה? זה קרה בגלל הקודם? לא. והקודם למה קרה? ונגיד שתגיד שזה קרה בגלל הקודם. נו, זה לא שומע. והקודם למה קרה? נו, ואז אני לא מגיע לכלום. אז כבר נקרא לגעת לכלום. נכון. אז כבר עדיף שתגיד שזה קרה בפני עצמו וזהו. אז שנייה, אם אנחנו אומרים שכל רגע הוא חדש, נכון? איך? וכאילו, הוא לא שייך לרגע הקודם, נכון? אז איך אני אתנהל, כאילו, בעולם? איך אני אבנה? איך אני אעשה? איך אני נוספה? איך אני אעשה? איך אני אתכנן? אבל זאת שאלה לא נכונה. זהו, אני רוצה שתעיר לך למה היא לא נכונה. תכף אני אסביר לך למה היא לא נכונה, אתה תזכור אותה, אני רוצה להמשיך עם הנוסף. עכשיו, כשטוב לך, אתה אומר, זה לא סתם קיבלתי את זה, זה עבדתי, קיבלתי את זה בזה. אבל אז אתה בעצם אומר, אני לא מספיק ראוי לקבל בלי מאמץ. אני חייב להתאמץ כדי לקבל להתאמץ. אבל אם אתה אומר, לא, אני עכשיו קיבלתי כי עכשיו אלוהים רוצה לתת לי. מגיע, אני גם, אני בלי להתאמץ מגיע לי. אני מתאמץ, לא להתאמץ. אני מנסה לא להתאמץ. אתם הבנתם את מה שאמרתי? גם כשאתה אומר, הטוב הזה מגיע לי בדין, אתה בעצם נהנה מזה פחות. כי אתה אומר, כן, אבל התאמצתי על זה. מה, לא יכולתי לקבל את זה בלי להתאמץ? אבל להתאמץ זה שאני מתאמץ.